עכשיו, הם? אוי אוי, הבטן המסכנה שלי. אני רוצה לאכול. מישהו רוצה לאכול? זו עבודה בדיוק בשבילי. נכדה שלי רוצה לאכול? אוקיי, אני כבר בדרך. נראה שאחותי קוראת לעזרה, אני חייב לעזור לה. אני כבר רץ. תודה שבאתם כל כך מהר, אני ממש רוצה לאכול. קדימה, בוא נעשה את האתגר. אני רוצה להתחיל מפסטה. תכינו את זה בשבילי בבקשה. קל מאוד, יהיה מוכן. אה, בטח, אני אבשל את זה. אבל גם אני יכול להמציא משהו מעניין. אני צריך לעשות נראה לי ככה, נכון? צריך לשפוך את ספגטי למים רותחים, אבל זה ארוך מדי לסיר הזה. אז צריך לדחוף את זה בפנים. קל לעשות את זה בעזרת הידיים. אה, חם לי, חם. ידיים שלי הם זקנות. מי עושה כאן? צריך פשוט לשים את הספגטי בסיר בזהירות. ככה. וככה הם טובלים במים בעצמם. קל מאוד. ספגטי? באמת? איך אתם עושים את זה? צריך לבשל הכל בידיים שלך? במסעדה שלי אני תמיד עושה את זה. זה לא קשה בכלל. צריך פשוט לקחת קצת קמח, ביצה ומלח. אז אני אעשה הכל. אני אכין את הבצק, ומזה אעשה את ספגטי. וכדי לעשות את זה יותר מהנה, אני אוסיף קצת צבע שחור. בצק מוכן. צריך לשים את זה לתוך הקערה ולחכות. ככה. אוקיי, לבדוק את הזמן. אבל זה לוקח יותר מדי זמן. אפשר לעשות את זה יותר מהר. מוכן, כמעט. אבל מבצק כזה אני יכולה לעשות את האטריות הכי טעימות. צריך לקחת בצק. לשים את זה כאן, ולחתוך בעזרת הסכין מיוחד. לשים את זה בתוך המים רותחים. ככה. אוקיי. הנה. כמה דקות, וספגטי מוכן. הכי חשוב לצלות את התמנונים. זה יהיה מגניב. זה נראה טוב מאוד ויקר מאוד. מה את עושה, סבתא? קטשופ? זה מגעיל. אני אוהבת את זה. מה קורה כאן? מה אתה עושה? אני רוצה לקחת את האטריות שלי מהסיר. זה לא רוצה לצאת. אל תדאג. פשוט בישלת את זה יותר מדי זמן. מה אני אמור לעשות? אוקיי, יש לי רעיון. אני יכול לקחת את האטריות באמת טעימות. אני צריך פורו ומים רותחים. זה כל כך טעים וכל כך בהיר. זה מגעיל. אז הן פשוט מקנות בי. וקייט באמת תאהוב את זה. אוקיי, מה יש כאן? אני אתחיל כאן. אף פעם לא ראיתי שום דבר כזה. צריך לטעום. איכס. זה מגעיל? מי באמת אוכל את הדבר כזה? יש פה עוד משהו מעניין. ספגטי עם קטשופ, זה מה שאני אוהבת. אבל זה פשוט וקל, אבל טעים מאוד. הגיע הזמן של פורורו. בואו נראה, זה טעים? וקם כל כך בהיר, אני רוצה לאכול יותר. אבל למה כל כך חריף? איזה סיוט! אבל זה היה כל כך כיפי. נכון, אני אוהבת את הדברים חריפים. הנה. אז הפעם אני רוצה את הקוקאו. מה אתם מסתכלות עליי? הגיע הזמן להתחיל. אוקיי, בסדר. אני יכולה לעשות את זה גם. הכל יהיה טוב.
צריך להתחיל מחלב. צריך לשפוך את זה לתוך סיר, ואז זה יחמם. צריך לשפוך קקאו ולערבף הכל לאט. אני גם רוצה לקחת משהו סודי, להוסיף קצת שוקולד. ככה זה יהיה יותר טוב. אז מה יש לנו כאן? הגיע הזמן לשפוך את הקקאו לתוך הכוס. ככה אנחנו עושים את זה. אני לא אשפך שום דבר. ככה? איזה יופי! וזה מריח נהדר. כן, איזה ריח מגיל. סבתא, באמת, זה לא רע, אבל למה עצרת כל כך מהר? אין בלי שמנת? אני אשפוך קקאו לתוך הכוס. וגם אעשה את השמנת. אז? ועכשיו צריך להרבף את זה. שמנת אמורים להיות יותר טעים אם לעשות את זה בעצמי. מה שיצא לנו, אני אשים לכוס הקקאו שלנו. וזה לא הכל. זה יהיה אפילו יותר טוב אם אני אשים מרשמלו למעלה. כולם אוהבים מרשמלו? ככה זה יותר טוב. למה אתם עובדים כל כך קשה? פשוט אפשר להשתמש בשמנת כבר מוכנות. אבל אני גם אוהבת מרשמלו. אז גם אני אקשט בעזרתם את הקקאו שלי. אבל זה לא הסוף. למה לא להוסיף אוריו? זה גם טעים מאוד. אוקיי. וזה נראה יפה מאוד על הכוס שלי. וגם M&M's. ואפילו יותר טוב להוסיף הכל. ובטח לא לשכוח על רוטף שוקולד. ככה, את זה אני מבין, קקאו. מגניב מאוד. בוא נראה. כן, בבקשה. תום, קקאו שלך נראה מגניב. אני רוצה להתחיל מזה. זה פשוט מדהים. אני מקווה שאבא גם לא רע. אני אתום את הקקאו מסבתא. סבתא, סליחה, אבל אצל טון זה יותר טוב. גם את זה אני אוהבת. אבל מה לבחור? הנה את זה של טום. עכשיו אני רוצה צ'יפס. אני מקווה שאתם יכולים לעשות את זה. צ'יפס? הכל יהיה מוכן. עוד נראה. איך אפשר לעשות את זה? אני יכול לאכול אותם, אבל אני לא יודע איך לבשל אותם. טוב, צריך לקחת את התפוח אדמה. הנה, ככה. ועכשיו צריך לחתוך את זה. ככה זה אמור להיות כמו צ'יפס. אוח, יפה מאוד. עוד קצת. ועכשיו אפשר לצלות, העיקר לא לרחם על שמן. ככה הצ'יפס יהיו באמת טובים. אני הבנתי את זה. עכשיו אני יכול להכין את הצ'יפס הכי טוב בכל העולם. אף פעם לא טעמתם שום דבר כזה. וואו, אפילו אפשר לעשות את זה עם סכין רגיל, לא מיוחד. מה אתה עושה, תום? אני חושב שהגזמתי קצת, אבל... הכל טוב עכשיו. הנה, הגיע הזמן לחתוך את התפוח אדמה. אני זוכר לא לרחם על שמן. הנה, זה מספיק. הגיע הזמן לשים הכל. תום, מה אתה עושה? יותר מדי שמן. מה אתה עושה? באמת? איך אתם עושים את זה? אין לכם באמת דעה, אבל אני יודעת מה לעשות, אני אעשה בשבילה נאצ'וס אמיתי. צריך לחתוך את זה ולעשות את הקטעים רגילים. צריך לשפוך קצת שמן על המחבת ולשים את המשולשים האלה על המחבת ולצלות אותם. יהיו נאצ'וס אמיתיים.
מוכן. אפשר לקחת. זה יצא נהדר. עכשיו צריך לשים את זה על הצלחת יפה מאוד. ובמקום הרוטף, אני אשתמש את הגבינה. ככה זה יהיה טוב יותר. וגם להוסיף קצת לים. כל כך יפה זה יצא אצלי. אני אוהבת את זה. אני מקווה שקייט גם תאהוב את זה. מה הריח הזה? מה עשית? שוב, אני לא חשבתי שזה יקרה. לא בכוונה. אני צריך לעשות את זה שוב פעם בשביל קייט. אולי תאהוב את זה. אולי אני יודע מה יכול לעזור לי. אני יכול להשתמש בתבלינים מגבינה. כן, זה יותר טוב. הכל נהדר עכשיו. אני לא בטוחה לחד שלי. קאמן! אז מה יש לנו כאן? הכל נראה יפה מאוד. אוקיי, טוד, אני מתחילה ממך. יחס, מגעיל. אני כמו אוכלת ברם עם אבקת גבינה, סיוט. מעניין, מה יש לשף? האמת ש... נאצ'ס אמיתי, אני אף פעם לא ניסיתי. כנראה שלא הייתי צריכה לעשות את זה, אני לא אוהבת. סבתא, צ'יפ שלך נשאר. כל כך טעים. סבתא, אני אוהבת את זה, תודה רבה. יופי. אני רוצה קוקטייל. הכל יהיה מוכן עכשיו. טוב, בסדר, אני אנסה. אוקיי. אני עובד טוב עם הנוזלי. Let's go! הגיע הזמן להתחיל. אני ידעתי. אני צריך לקחת את כל הדברים שלי. אני אעשה סודה אמיתית. אני יודע שקוקטייל עם סודה זה טוב מאוד. ואני רוצה לראות את הפנים של קייט. וכדי לעשות טעים יותר את זה, הגיע הזמן להוסיף את המיץ של מיץ. יופי, נכון? למה אתה מסתגל כל כך? את צריכה להכין משהו. אוקיי. קל. אני רוצה להכין את הקוקטייל מהמרכיבים שכולם אוהבים. הנה הבסיס שלי, זה קולה, וכדי שהייתי סודה אמיתי, אני צריכה להרבב את זה. לא הגזמתי קצת. זה בגלל שאת לא יודעת כימיה ופיזיקה. זה לא מצחיק. כמעט אין לי קולה. טוב. אני מקווה שזה מספיק לי. וגם אני יכולה להוסיף במקום המקום ריק את השמנת מתוקה. שמנת מתוקה וקולה זה טעים מאוד. וגם אני אקשט את זה בכל הדברים טעימים, כמו דובים, מרמלד. כן, זה נראה מקסים. זה לא קוקטיילים, זה איזשהו דבר מוזר. עכשיו אני אראה לכם מה זה קוקטייל אמיתי. קודם כל, אני צריכה לעשות את הכדור יפה מקרח. בשביל זה אני צריכה מכשיר מסוים. וואו, באמת, מה זה? שום דבר. הנה, הקוקטייל שלי זה משהו מיוחד. זה יגדל וטעים יותר. וגם אני יכולה לקשט את זה בכל מיני זילופים. ופופ, אני אוהבת את זה. כן, זה מעורר תיאבון. לא, הקוקטייל שלי הכי טוב. הנה, הכדור מקרח מוכן. הגיע הזמן לשים את זה לתוך הכוס. עכשיו אני שמה את הקולה לשם. הנה, יש פה משהו שכולם אוהבים. וגם אני יכולה להוסיף משהו מקסים, כמו אשן. וגם אני מוסיפה את המטריה. יופי! אני חושב שהקוקטייל שלי יותר טוב. ואני אוהבת את הקוקטייל שלי, אבל איך אני יכולה להוריד אותו? אני מקווה ש... כן, אני יכולה לעשות את זה. אני עוד לא נפלתי ככה בגלל שאני לקחתי את הקוקטייל. זה לא נעים בכלל. אוקיי. אבל צריך להגיד שזה טעים מאוד. טוב, יפה. אני רוצה לטעום את הקוקטיילים אחרים. את תביאי את זה. וואו. מה זה? זה נראה כל כך יוצא דופן. אני מקווה שזה לא רק יפה, אלא גם טעים. איחס! מה? אתה צוחק אליי, אי אפשר לאכול את זה.
טוב, הפעם אתה לא מנצח. וסוזי עשתה משהו מעניין. הנה, אני צריכה לעבוד עם הפציש, נכון? עכשיו הגיע הזמן לדום. זה כל כך טעים, יש כאן קוקה קולה, זה תמיד עובד. הנה הניצחון. 1, 2, 3, סוזי, מזל טוב. תודה רבה, קייט, אני ניסיתי בשבילך. הפעם אני רוצה לטעום את הקפקייקים. אני יכולה לעשות את זה. קפקייקים? טוב, אני אנסה. אני גם אוהבת קפקייקים, אני יכולה להכין את זה, אולי? אז תתחילו. ממה להתחיל? טוב, אני לא צריך בצק, אני לא יודע איך לעבוד עם זה. אני יכול להכין את הקפקייק במתכון כימי. וגם אני צריך לקחת את המשקפיים. אני לוקח את השני נזליות, ועכשיו יהיה משהו מבריק. מוכן, בוא נראה אם זה טעים. תני לי את זה. בבקשה, אני צריך את כל הגם. צריך לשפוך את זה לכאן, ואז נחכה. תראו, אני רוצה להוסיף את המשהו נוזלי שוב. איזה יופי, מה קורה כאן? כל כך יפה. כן, זה עבד. אני עשיתי את הקצפת עם הטעם של קוקה קולה. הנה, זה מושלם בשביל הקפקייק שלי. עכשיו אני שם את זה כמו שצריך. וזה לא הכל. צריך להוסיף גם אבק שחור, ואז אני אעשה מהקפקייק רגיל יצירת מופת. זה כל כך מגעיל? לא, תודה. אני רוצה להכין את הקפקייק במתכון אמיתי. חבל שהכל נגמרה, אבל זה גם טוב בשבילי. אני לא צריכה את החצי של הפחית. הגיע הזמן לקסם. הנה, פחית מושלמה בשביל הקפקייק שלי. אני שמה את הקרם לתוכה. נהדר. ועכשיו הקפקייק שלי צריך לשים לתוך המיקרוגל. וגם לחכות. העיקר זה לשים את הזמן וטמפרטורה נכונים. גם אצלי הכל כמעט מוכן. הגיע הזמן לשים את זה על הצלחת יפה ולקשט. ואיך אני יכולה לעשות את זה בלי קרם מתוק? אבל קרם בצבע אחד זה לא מעניין. צריך להוסיף גם קרם צהוב. ואז זה יהיה כמו פרח אמיתי. נהדר. צריך רק לעשות קונטור ולהוסיף את האמוג'י שמחייך. זה יהיה יפה מאוד. הנה. בזמן הזה הקפקייק שלי גם כמעט מוכן. הגיע הזמן לקחת את זה. וואלה, תראו איזה יופי אני עשיתי. ביסקוויט יפה מאוד. אני אקשט את זה בקרם שוקולד. כמו שאתם מבינים, זה לא הכל. למה לא להוסיף קצת מרמלד חריבו? צריך לשים את זה לכאן ולהוסיף הרבה צבעים. אז אני אקבל משהו יפה ומבריק. ואז אני צריכה להוסיף את הקש. אז זה נראה כמו קול אמיתי. קייט, תבחרי, מי מנצח? או, ממה להתחיל? אולי מכאן יש כאן קולה. מה זה? מה אני אעשה? זה קפקייק, זה לא קולה. צריך לאכול את זה בכפית. בוא נטעום. זה נראה מעניין. זה טעים מאוד. אני אוהבת את זה. כן. מה עוד? בוא נראה. יש כאן קפקייק מדוג פיט. אני פוחדת לטעום את זה. זה לא נראה מעניין. אני מקווה שזה לא רעיל. אפשר לחכות ממנו הכל. זה מגעיל, אי אפשר לאכול את זה. למה אתה צוחק אליי כל הזמן?
סוזי, עשית משהו יוצא דופן? אף פעם בחיים לא ראיתי קפקייקים כל כך יפים. אדם? אני מקווה שהוא מקסים. כן, נכון, זה פשוט טעים מאוד. אני לא יכולה לעצור. אני רוצה לאכול הכל בבת אחת. זה כל כך טעים? זה מה שאני רציתי. סוזי, זה מדהים. מזל טוב. טוב, טוב שאני בישלתי ממתקים כל החיים. זה לא הוגן, הייתי צריך לנצח.